ראש ממשלה עד היום הוא ראש ממשלה, כי הוא בא לכנסת, הוא התחייב כאן איפה שאני עומד שלא ינהל שום מסע מתם עולם על ירושלים. ומה קרה? אז איך הוא פתאום היום, אנחנו כבר עמוק עמוק במסע מתם. ואני מכיר את, בדרך עיתון כמובן, הכל, שאני רואה שהשר קרי כל יומיים מגיע לכאן, אין לו איזה כרטיסייה במטוסים שהוא מגיע כל פעם על בחינם. לא יכול להיות מצב שרוב הכנסת חושבת, גם ועדת שרים, שהחוק הזה לא, שאומר, לא נהל מסע מתן, אלא אם כן 80 חברי כנסת מהבית תומכים בו, אז מותר לנהל מסע מתן בירושלים. אני בטוח שחברי בית היהודי כולם יצביעו בעד. לא יכול להיות שהם לא יקיימו מה שנאמר בכלי התקשורת, אנחנו לא ניתן לנהל מסע מתן ירושלים. אני בטוח בזה מיליון אחוז. ולא יכול להיות שראש הממשלה יפר את הבטחתו במעל במת הכנסת, לא ננהל על מסע מתן ירושלים. לא מאמין בזה. האם יעלה לדעת שראש הממשלה לא יקיים את הבטחתו? אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, הסיפור של החוק הזה הוא לא ירושלים. הסיפור של החוק הזה זה ניסיון ציני להשתמש במקום החשוב ביותר לכל ישראלי ולכל יהודי, לכל יהודי בעולם, כדי להביך לרגע את הקואליציה או חלק ממנה, ולצערי אולי חלק הובכו. אבל אלה שהובכו, אני רוצה שתבין, הם לא אלה שמצביעים היום נגד הצעת החוק המסוכנת הזאת, הצעת חוק שמסוכנת קודם כל לירושלים הרבה יותר ממה שהיא מסוכנת לקואליציה הזאת ולשלמותה. אני רוצה קודם להסיר ספק ולומר את המובן מאליו, אבל כמו שאמר בגין, גם המובן מאליו צריך לאמר. ירושלים איננה רק הבירה ותישאר בירתה של מדינת ישראל. הקשר אליה איננו רק דתי, והמונופול על האהבה והזיקה אליה לא מצוי בידי מפלגה פוליטית כלשהי. אלה שמבקשים לצייר כאילו שירושלים יקרה להם יותר מלאחרים, הם אלה שהופכים את העיר הזאת, החשובה הזאת, הקדושה הזאת, לסלע מחלוקת פנימית, קודם כל בינינו, והם אלה שהופכים אותה גם לסלע מחלוקת בינינו לבין העולם. כי יש עובדות שצריך להתמודד איתם, ואת העובדה של הפלסטינים ולעולם הערבי יש שאיפות ביחס לירושלים לא נוכל לשנות. זאת עובדה. אבל כן נוכל לייצג במסע ומתן את השאיפות הלאומיות הישראליות ולפעול כדי לקבל את תמיכת העולם בעמדות שלנו במסע ומתן, כן או במיוחד ביחס לירושלים, בה נמצאים אותם מקומות קדושים, המקומות שחשובים לנו, המקומות מהם משתלשל חבל הטבור שלנו, לא רק הדתי אלא גם הלאומי. אני רוצה להגיד מה יקרה אם הצעת החוק הזאת תעבור. כי אם הצעת החוק הזאת תעבור, ישראל תצטרך להודיע שאין מסע ומתן על ירושלים, ואז המשמעות האמיתית זה שמפסיקים לגמרי את המסע ומתן שמתנהל היום כדי לשמר את האינטרסים הלאומיים, הביטחוניים של מדינת ישראל, וזאת הדרך לשמור על מדינת ישראל, מדינה יהודית ודמוקרטית שירושלים בירתה. אדוני יושב ראש, אני לא מאמין, ואף אחד בחדר, במליאה כאן, לא תאמין שמה ששרת המשפטים דיברה זה בשם ראש ממשלה. לא מאמין. והייתי שמח מאוד אם ראש ממשלה היה מאשר כל מילה מה שהיא אמרה כאן. כי אם הוא מאשר את זה, הוא בכלל במפלגת מרץ, לא בליכוד. אם ראש הממשלה מאשר מה ששרת המשפטים דיברה כאן, הוא צריך לייצג מפלגת מרץ ולא את הליכוד.
זה לא הליכוד, שמישהו קם הליכוד ויגיד זה בדיוק מה שהאג'נדה שלכם. לחלק את ירושלים, שתי בירות בתוך ירושלים, אחד בכביש X, אחד בכביש Y, זה ברור שזה לא, זה לא עמדה של ראש ממשלה. אם זה העמדה שלו, הוא במרץ, לא בליכוד. תודה רבה לחבר הכנסת יעקב ליצמן. אנחנו נקיים הצבעה שמית לפי בקשת למעלה מ-20 חברי כנסת. בבקשה, מזכירות הכנסת, גברתי מזכירת הכנסת, בבקשה. תודה. לא, לא. עכשיו זה כבר תהליך ההצבעה, ודאי שלא. טלב אבו עראר, נגד. עפו אגבריה, נגד. יולי יואל אדלשטיין, אינו נוכח. יצחק אהרונוביץ', אינו נוכח. שמעון אוחיון, אינו נוכח. אורי אורבך, אינו נוכח. דוד אזולאי בעד. אריאל אטיאס בעד. ישראל אייכלר בעד. רוברט אילטוב אינו נוכח. קרין אלהרר נגד. זאב אלקין אינו נוכח. אופיר אקוניס אינו נוכח. גלעד ארדן אינו נוכח. אורי אריאל אינו נוכח. יעקב אשר אינו נוכח. מיכל בירן נגד. בנימין בן אליעזר אינו נוכח. אלי בן דהן אינו נוכח. נפתלי בנט אינו נוכח. חיליק בר אינו נוכח. אבישי ברוורמן נגד. מוחמד ברכה נגד. עומר בר-לב נגד. באסל רטס אינו נוכח. אילן גילאון נגד. זהבה גלאון אינה נוכחת. גילה גמליאל אינה נוכחת. מסעוד גנאים נגד. משה גפני אינו נוכח. יעל גרמן אינה נוכחת. דני דנון אינו נוכח. אריה דרעי, אריה דרעי בעד. רונן הופמן נגד. ניצן הורוביץ נגד. צחי הנגבי אינו נוכח. יצחק הרצוג נגד. אבי וורצמן אינו נוכח. יצחק וקנין בעד. ניסים זאב אינו נוכח. חנין זועבי נגד. ג'מאל זחאלקה אינו נוכח. תמר זנדברג נגד. ציפי חוטובלי אינה נוכחת. דוב חנין נגד. ישראל חסון אינו נוכח. בועז טופורובסקי נגד. אחמד טיבי נגד. מרדכי יוגב אינו נוכח. שלי יחימוביץ נגד. משה יעלון אינו נוכח. אלי ישי אינו נוכח. איתן כבל אינו נוכח. אמנון כהן אינו נוכח. יצחק כהן אינו נוכח. מאיר כהן נגד. חיים כץ אינו נוכח. ישראל כץ אינו נוכח. עליזה לביא נגד. ציפי לבני נגד. לימור לבנת אינה נוכחת. אורלי לוי אבקסיס אינה נוכחת. מיקי לוי אינו נוכח. מיקי לוי נגד. אתם בסדר? מיקי לוי נגד. יריב לוין אינו נוכח. אביגדור ליברמן אינו נוכח.
דב ליפמן, נגד יעקב ליצמן, בעד עוזי לנדאו, אינו נוכח סופה לנדבר, אינה נוכחת תעשי שקט. יאיר לפיד, נגד רבותיי, נא לשמור על השקט בבקשה. מנחם אליעזר מוזס, בעד שולי מועלם רפאלי, אינה נוכחת שאול מופז, אינו נוכח משה מזרחי, נגד אברהם מיכאלי, בעד מירב מיכאלי, נגד עמרם מצנע, נגד אורי מקלב, אינו נוכח יעקב מרגי, אינו נוכח אראל מרגלית, נגד סליחה משולם נהרי, בעד בנימין נתניהו, אינו נוכח חנה סווד, נגד שמעון סולומון, אינו נוכח אורית סטרוק, אינה נוכחת ניסן סלומיאנסקי, אינו נוכח גדעון סער, אינו נוכח חמד עמאר, אינו נוכח משה זלמן פייגלין, בעד שי פירון, אינו נוכח מאיר פרוש, בעד יעקב פרי, נגד עיסאווי פריג', נגד רינה פרנקל, נגד עמיר פרץ, נגד דוד צור, נגד אברהים צרצור, נגד עדי קול, נגד פניה קירשנבאום, אינה נוכחת רות קלדרון, נגד זבולון קלפה, אינו נוכח יפעת קריב, נגד מירי רגב, אינה נוכחת מיכל רוזין, נגד מיקי רוזנטל, נגד דוד רותם, אינו נוכח יואל רזבוזוב, נגד ראובן ריבלין, לא משתתף יוני שטבון, אינו נוכח יובל שטייניץ, אינו נוכח מאיר שטרית, נגד אלעזר שטרן, נגד נחמן שי, נגד סילבן שלום, אינו נוכח עופר שלח, נגד איציק שמולי, נגד יאיר שמיר, אינו נוכח סתיו שפיר, נגד איילת שקד, אינה נוכחת פנינה תמנו שטה, נמנעת. אוקיי. תגידי לי לקרוא שוב את השמות של אלה שלא נכחו. אנחנו מקריאים בפעם השנייה, מי שלא נכח, בבקשה. קריאה שנייה. תודה. יולי יואל אדלשטיין, אינו נוכח. יצחק אהרונוביץ', אינו נוכח. נורא קשה ככה. שמעון אוחיון. אפשר בבקשה לשמור על השקט, היא מנסה להקריא בפעם השנייה, בבקשה. אורי אורבך, אינו נוכח. רוברט אילטוב, אינו נוכח. זאב אלקין, אינו נוכח. אופיר אקוניס, אינו נוכח. גלעד ארדן, לא משתתף. אורי אריאל, אינו נוכח. יעקב אשר, אינו נוכח. בנימין בן אליעזר, אינו נוכח. אלי בן דהן, אינו נוכח. חברים באופוזיציה, בבקשה. אני לא צריכה לחזור. חברת הכנסת זנדברג, אני מבינה שאת מחפשת אקשן. אני מבקשת שקט באולם, בבקשה. תודה. נפתלי בנט,
אינו נוכח חיליק בר, אינו נוכח באסל רטס, אינו נוכח זהבה גלאון, נגד גילה גמליאל, אינה נוכחת משה גפני, אינו נוכח יעל גרמן, אינה נוכחת דני דנון, אינו נוכח צחי הנגבי, אינו נוכח אבי וורצמן, אינו נוכח ניסים זאב, אינו נוכח ג'מאל זחאלקה, נגד ציפי חוטובלי, אינה נוכחת ישראל חסון, אינו נוכח מרדכי יוגב, אינו נוכח משה יעלון, אינו נוכח אלי ישי, אינו נוכח איתן כבל, אינו נוכח אמנון כהן, אינו נוכח יצחק כהן, בעד חיים כץ, אינו נוכח ישראל כץ, אינו נוכח לימור לבנת, אינה נוכחת אורלי לוי אבקסיס, אינה נוכחת יריב לוין, אינו נוכח אביגדור ליברמן, אינו נוכח עוזי לנדאו, אינו נוכח סופה לנדבר, אינה נוכחת שולי מועלם רפאלי, אינה נוכחת שאול מופז, אינו נוכח אורי מקלב, אינו נוכח יעקב מרגי, אינו נוכח בנימין נתניהו, אינו נוכח שמעון סולומון, נגד אורית סטרוק, אינה נוכחת ניסן סלומיאנסקי, אינו נוכח גדעון סער, אינו נוכח חמד עמאר, אינו נוכח שי פירון, אינו נוכח פניה קירשנבאום, אינה נוכחת זבולון קלפה, אינו נוכח מירי רגב, אינה נוכחת דוד רותם, אינו נוכח יוני שטבון, אינו נוכח יובל שטייניץ, אינו נוכח יאיר שמיר, אינו נוכח איילת שקד, אינה נוכחת תשאלי אם יש מישהו באולם רק רגע, שנייה באסל רטס מבקש להצטרף להצבעה, נגד כן, רק רגע, אני אגיע אליו באסל רטס, נגד אני רושמת האם יש עוד מישהו שרוצה להצביע ולא הצביע או ששמו לא נקרא? בסדר, אנחנו סיימנו את ההצבעה כן, אני לא קראתי את סילבן שלי אני רואה סילבן שלום שהוא אינו נוכח והוא לא נמצא כאן סילבן okay. שלום אינו נוכח יפה בסדר גמור, אנחנו נעבור לתוצאות של ההצבעה חברי כנסת בעד 51 מתנגדים ואחד נמנע אם כך הצעת החוק לא התקבלה